אנחנו בספר החינוך למדנו כאן את הדין הזה מצווה מול חטא שכל מי שיקנה המים ויער לא ימכרנה לאדם אחר לעולם שנאמר לעם נוחי לא ימשול למוחו בגדו בה ובגידה בגדו בה למה? התורה רצתה דיברנו כבר על נושא של המים ויער לא שפחה לעמה עמה זו לשון עומדת. בדרך כלל ילדה קטנה, אין לה הרבה כוח לעבוד. התפקיד שלה בעיקר זה לשחק עם הילדים, לשמור עליהם. היא עומדת של המשפחות שלה, קונים אותם כשפחה עברייה. שפחה זה משפחה, כל העבודה של המשפחה עליה. אבל היא לא משפחה, היא עמה. עמה עברייה, אז זה עיקר מטרה, שתהיה חלק מהמשפחה, ובסופו של דבר, או בעל הבית נעשה אותה לאישה או בנו, עיקר יותר מתאים בנו כי הוא מבוגר, אבל בנו מתאים בו. אבל למכור אותה לאחרים נגד כל המטרה, המטרה שהיא חלק במשפחה, היא לא בשורה עובדת לסוחר. היא אמה. לשון אמה, היא אמה. אמה היא בריאה למכרן האדם אחר לעולם שנאמר לה, אנוכי למשלם אחר בגדולה. פירושים כתרגמו, נגבר אחריו, אי אפשר. או להרחיק הדבר, נאמר בלשון זה, שדומה לענייה קטנה עם מוכרה לאדם אחר שנית, כאילו אם קרנה לאנוכי. ומה להסביר, אנוכי זה לא הכוונה של למכור אותה לגוי, זה ודאי שאסור. אף אלא יהודי, למה קורא לזה נוכרי? וזה באמת בשביל אנוכי התרגלה למשפחה, והיא רצה להיות חלק מהמשפחה, כן? משורשי המצווה שרצה הקל רק לקטנו ולזכותנו וציוונו להתנהג במידת ההבחנה האהובה לפניו. הנה המצווה הכתובות למעלה במצוות היות. מצווה שלא לנגוע שם כתובה. פה התורה רוצה לומר, היא לא שפחה, היא חלק מהמשפחה. אתה תישא אותה לאישה, זה לא בתוך החומנות שאתה לוקח איזה שפחה. אתה מנצל אותה, לא. אלא כל החיובים כלפי איש, האיש ואישה נאמרו דווקא כאן, כדי שנדע שכל שפחות העם, האם העברייה היא מטרתה להיות אישה שגברת בבית הבעלה. שלא לגרוע שערכות לעולה, כל קונה עם העברייה, כן, לא, לא, מה עברייה מתחיל עם העברייה, כי התורה דיברה על מה עברייה, אבל הוא מעביר את זה עלה, מרחיב את הנושא כמו שהתורה רק חזל קיבלו. המה עברייה בידה, שלא יגרע לה שכסות עבודה, פרוש, שהוא מזון וכסות כמשמעו, לא נדרך ארץ, בכלל למה זה כל בנות ישראל כמו כן, שלא לגרוע להם דבר מאלה, וכאן לא חבר דברים, אם לזוג הוא לא יגרע, כל שכן האחרון שיהיו בנות חורים, אם לזה הוא חייב שהוא קנה אותו בכסף מלא. זה יש כתוב בשביל הבנות יעשה לה. אמרו במכינתה שבא ללמד, נמצא למד, שהבנות דומות לה. יש בנות בנות, אין לה יוצא לכהנה. אם באמת כך צריך להיות בשביל הבנות, כמו שנותנים לה. זה מה שהתורה הקישה כאן ואומרת, כמו שהבנות יעשה לה, אתה עוד לא ידע בשביל הבנות, רק מתור זה. אבל התורה רצתה כאן להקש אותה שתאמר לך, תדע לך שאישה כמו כל אנשים. מדברי המצווה, מה שאמרו אבותינו זיכרונם לברכה, המתנה עם אשתו על מנת שאין לי, אין לך עליי שיקשיב לעולם עלינו. אז נגיד, המתנה מה שקורה בתורה. אנחנו פוסקים שמדבר שבאמון, אדם יכול להתנות כזה לשלו, אז יכול להתנות. יש כעת היום, פעם אחת בהיסטוריה היה דבר מעניין, שהבן של רבי עקיבא התנה עם אשתו שהיא תעבוד. היום הקדוש ברוך הוא סובר, דבר מעניין ביותר, שנשים מרוויחות יותר מהגברים בדרך כלל, הרבה אדמות בכהנת, ואישה עומדת בפרנסתו, שבפרנסתו, היא המפרנסת את הבית. אבל אחי נשאר עליו במקרה. מפסיקה לעבוד, הוא חייב לצאת, הוא חייב הכהן לבינו ולפרנס אותה כמו שהוא כותב בכתובה, זה עדיין נשאר הכתובה, היא לא משתנה. למרות שאנשים היום בעיקר הם הפרנסות יותר מהבעלים.
קדמו בסיבב ככה שהיו אפשר ללמוד בכלים, למה? יש פריג'דר, יש גז, יש מכונת כביסה וכל מיני אביזרים שמקילים את החיים וכך כל אפשר להיות דבר מיוחד. אישה לא חייבת לעבוד בבית כמו שהייתה צריכה בעבר לעבוד, ומשאר הזמן לצאת גם לעבודה. ומילא הבעל יכול ללמוד תורה כי היא מפרנסת. מה שאמרו שאישה עולה עם הבעל מנה יורדת, אם לא עשו תנאים רמת חיים, אז היא רגילה ברמת חיים מסוימת, הבעל חייב לעלות את רמת חיים שלו אליה. אז בהפך, אם שלא יותר גבוה משל הוריה, הוא צריך לדעת מה שלו רגיל אצלו. ואינה, לפי רב הראשים זונותיה כסותה לפי מעלתו. עניין חילוק העונות שהוא לפי כובד עבודת האיש, השם הוא זכרונו לברכה, השם הוא פעם, פעמיים בשנה, גם עד פעם בחודש, אני חרב פעם בשבוע, הרב לא שתהיה ליל שבת, יותר פרטי עבודים של אנשים כזה. רגל מצד לא לעניין ותחורים בכל מקום, בכל מעון ומסורים. הוא אמר עליה, וקרא לאשתו אחת משלוש שנים רצונו. הצד שיכוון לאחי בעבר על צו, הוא אומר על הזאת מלך ועל הכנונן, ואין מה עשה אם לא נתן, רוצה להגיד אותה. אינני יודע למה הוא צריך לומר, רגעת מצווה זו, מעניין בת חורים בכל מקום, בכל מקום, למה דבר היה צריך להגיד גם לא. כי כאילו עשה אילם, היא לא בת, היא לא שפחה יותר. כבר בת חורים. ברגע... כבר תסער, היא כבר מסיקה להיות אמה. נכון, זה עניין בת חורים. למה הסביר את המילה, עניין בת חורים, כבר אני ממש מכיר את זה. לא, אם הוא נושא אותה כשבחה היא כבר אפילו להיות אוטומטית אשתו, אז היא כבר בתחומה. לכן לא הבנתי כל כך טוב. למה הוא היה צריך להדגיש את זה? טוב. שלא לעקור אותה, זה קצת בעייתי, כי לא כתוב בפורש. שלא לכתב, כתוב בתורה רק העונש. לא כתוב בתורה איסור לכתב, כי זה כל אחד מבין שיש איסור לכתב. חוץ מה שיש איסור מפורש לכות יהודי, כל אחד מבין זה לגעת הטוב. צעד כיבוד רחיב, כיבוד אביב הטבעי שבאדם לא לכות את ההורים. שלא יעקיע בין אב והאם, אפילו אם הם יעקו אותו הכר הבא בכל זמן שלא יישאו נפשם אותו. אם הם לא באים להרוג אותו, הוא חייב לספוג את המכות שנותנים לו. יכול לברוח, יכול להגן על עצמו, לשים את היד ושהיד תקבל את המכות ולא אגור, שהם יכולים יותר. אלא אם הם רוצים להרוג אותו, מותר להגן על עצמו גם את נאומים. איפה למד שאסור להכות, שנאמר מכה אביו ואמות אמת, כתוב איזה עכשיו השאלה, ואב על פי שלא איזה, בתורה לא כתוב שאסור, כתוב רק בתורה עונש, ולא כתוב שאסור, לא איזה רק כתוב בפירוש על זה שאמר אל תקוע אבות, אלא שכתב עונש וכתב. בדרך התלמוד לעולם לשאול בניין כדי לומר עונש, אמרנו הדרה מנין. גם בזה יש לנו עזרה, אשר אין עזרה בקודש ישראל, שלא לקוטחו. שכתוב במי שנתחם, על פי תמיים יקן ועשיב, וכל שכן מי שלא נתחם. והאב בכלל יסכים. הוא עזרה תומך. אף פי שלב זה שלא יוסיף ונחשב עליו בפני עצמו, ככל מקום הרי יקרה ודן שכל שיר בו קראת ומתה יהיה בו לב, וזו מילה. שואל. וכעתה, אבא מריאל וכרת, ולא ידי, יש כרת ולא ידים ולא כן יש לנו לומר, על כל פנים שמבוד עשרה בו, נקרא לא יסיף לך אותו, אלו לא ראה לכאורה איסור, לכאורה שהוא רק את האיסור הכללי, האיסור הכללי.
זה לא רק, לא כל, לא כל הכרת, אלא כיוון שכתוב מיטה, ומיטה זה כולל כרת. מיטה בני שעיין בני אדם, אז הוא מזיד ועושה את זה בלי עדים בתורה או התראה, אז הוא אומר שהוא נענש בכרת. אז לכן אנחנו אומרים, יותר שלא. אחי אין נשאר טוב, אחי מה טוב לעונש. במקום אחר כתוב שאסור להרביץ בכלל לכל אדם, זה כולל את האב בוודאי. אז עיקר הזה, אף על פי שעיקר הזה רבתי על ישראל בכלל, למה כאב הם גם כן. עניין חיון את זה, כי הוא גם כן חלק מישראל, בתור ישראל הוא גם כן כלום. עכשיו מה שנעשה בתור אבא, זה חידוש שאנחנו כאילו אמר שנעלה מבאר זה, כן. כי הרי התורה אמרה שלא אני שתורה עשה מה שהתורה לא רוצה שיבוא עליו. מישהו עכשיו ככה, בכלל מאוד מכה ומעניין אפילו מיטה, מכה אמור זכרונה ואוכל כשעושים מהם דם דווקא, חבר ששם בהם חבלה. השם כן בשאר כל אדם שאפילו עושים מהם דם ניתן לחיום המון. שלושה המצווה, לעשר הנבלים והמסורים שהרימו יד מי שביאם לעולם ברצון הקל ועשה להם כמה טובות, עומד על משך הקבל עצמו. אז כלומר, למה זה עונש כל כך אמור? כיוון שזה כפיות טובה להורים, זה כפיות טובה לכדור ברוך הוא, שכדור ברוך הוא הביא אותו לעולם דרך אותם הורים. יום הנדע של האדם זה יום תודה לכדור ברוך הוא שהביאו לעולם. דין גיר שעשו עכשיו ככה. עושה בו חבורה לפועה פתור. מכתחילה לעשות הפועה שמביאה לחבורה, שיכולה לנהל לחבורה. אפשר את האחר, בדין שטוקי שחייב על רדון שאסור לו לקות אביו, גוי, מן הרבנן. ‫כי זה חילול השם, ‫כי אף הפה של מצווה הלכה ‫הוא נקרא בין. ‫דין משהיו אביב מבואר רשעים מורים, ‫מפורסמים, ‫שפתרו על הקטות שעשה תשובה, ‫הוסיף מילה מפורסמים. ‫זה אינני יודע מאיפה לקח. ‫את המילה מפורסמים. אולי אחרת מפתד על נשפוט שמשה הם מורים. אשר אדם רואה, זה לא אומר שהוא יודע, הוא יודע הכל, יודע את הכוונה. אז לכן הרבה ראשים ומורים מפורסמים. אני מנהל שאוסיף את המילה הזאת, מי שלא מפורסמים. ‫בטור על הקטם עד שיעשו תשובה, ‫אבל אסור מכל מקום אפילו קודם תשובה. ‫לכל ינסה הבן שליח בדין, ‫לייסר רבי חוץ ממסית, ‫תכפתי המסורדים, ‫נוהגים בכל מקום. ‫בכל זמן, בסחרים ונקבות, ‫זה טומטום הדוגל, ‫אז הוא אומר עליה, ‫בעיקר אותה בקעה שיש בין חבורה, ‫בדין התראה, פתאום בשנים. ‫ובלא חבורה חייב עליהם, ‫כשאר כל אדם שמכיר חברו, ‫הקעה שיש בין התחילת השני, ‫שישוב לפרוטה, משלם בין הנקה. ‫אם אין בה תשלומים, ‫שואל אותה, לא כמישום, ‫משום שההלכה היא אדם לא כמת ומשלם. ‫לכן אין לו כמו משלם. ‫זה אדם המקרה נקרא לי, ‫לא יכולים לראות אותו. שהיותר קטן נכלל ממילא בתוכו. מצווה, אז רגע, זה ככה.
לא. מי שיקר אותה. מצווה סמך א', שלא נאכל בשר שור הנשכר, אפילו נשחט כראוי. אם לא נשחט כראוי, אז הוא ביד נבלה, אז הוא נאכל אותו מצד איסור נבלה. אבל פה מצד איסור שהוא רצח. התורה רצתה שבן אדם ידע עד כמה חמור, חייל אבון, שבכל תמיד. ואפילו בעל חיים נאנשים. הרמב"ם פשט נוח, אומר שמה, שופר אותם האדם בדבר דומה, שופר אותו דבר שמה. יצא כי נושא את האדם, שלכאורה הכוונה שמענישים גם אותו בלחיים, אבל בשאלה עם בחירה חופשית, לכאורה זה לא עניין של בחירה חופשית שהוא ברדעת, אלא עושה מה שהאינסטינקטים הטבעים שלו, הוא בכל זאת צריך להניש את הכלב. הוא חתרו בימוי אלוהים, לא נכנו שהכל יהיו לו. כשכלב הרג את הבן שלו ועל הבית שלו בתל אביב, המשטרה הרגה את הכלב, הבינה את זה. ולא שלמדה לחות, אלא זה אינסטינקטיבי של בן אדם, שבעל חי שמזיק, צריך לחסל אותו. לא שבעלי החיים יביאו אלא בשבילנו, אנחנו נביא מתקמה חמורה שביכול לנו. לכן שלא נאכל בשר שור הנשכל, אפילו נשחט כראוי, מכיוון שאני כבר דיבר. בשרו אסור. כאן פרק מחיטה שנאמר ולא יאכל את בשרו. ולאו דווקא שור הנשכל אלא כל המזיקים, כמו במחי ועוף, אלא שהדבר במה שהשור הוא בעל חי השש הכי הרבה לחשוש מפניו, שלא יזיק זה שור. משורשי המצווה. כדי להסכים בדעתנו שכל מי שבא תקלה על ידו מרוחק ממה שהם אלוקים ועם אנשים. אפילו שכן כמו במה שאין לדעת, כל שכן מדין, כל שכן מזיד עם אלוקים ועם אנשים, אפילו שכן כמו במה שאין לדעת. ותיתן לדעתנו על דבר זה, יבינו לערער הרבה איזה ימים לי זה היה הרבה בכל מעשה משל עצמי כזה, ותכה זה ימלה. כשמשנים את הדברים האלה, אז הוא מרתיר הודעות, תיזהר בחיי אדם, כמו שיותר. בדיני המצווה, מה שבירו, זיכרונו לברכה, שבן תם, בן מועד, נשכל על כל בריאה שמית, בן איש, אישה, קטן, עבד. ושאין גמור דינו אלה בפני בעליו ויש לו בעלים, וכן מה שאמרו יש דדים הרבה ששור ממית ולא נשכל. ואיתה פותח הרבה ובשר בר כמה. נגד מצוות איסור בשרו, זה גם בשרים וגם כיבוד. בארץ ישראל דווקא נהג דין שור הנשכל פי הסמכי, ודין שם רב גימל, אומר עליו וחל וזי בשרו במזיד הכל. זאת אומרת, נושא שנאנוח אומר, זה לא חייב, זה רק אצל יהודים, אם הרג יהודי חייב, ואם הרג גוי של עבד שלו, זאת אומרת, שור של גוי שהרג יהודי, זה גם כן עיתון במנוח, לא עיתון בבנים, כמו יהודי שעושה רב גימל, אולי גם אין דין שצריך לרוב את השור. אבל האינסטינקט הטבעי מחייב. ברוך הוא שברא את העולם מפי התורה אז, וברא את האינסטינקט הזה, הם סולדים, לא נראה שהם ישיבו אותו. גם אם זה סולדים, הם לא מולדו אותו. גם אצל הסתנה, אם כבר, אם ששור הזה לא נשלט רק בני אדם, רק בן אדם, רק בן אדם, תגידו את העסק הזה שלא יהיה כאן, דבר מזיק.